נדב תמיר, מנכ"ל JCT ישראל, לשעבר קונסול ישראל בניו אינגלנד. שלום אלי, שלום טל. שלום. ישראל הודיעה כי היא תעביר כמות מוגבלת של עודפי חיסונים למדינות זקוקות לכך, נדמה לי 100,000 חיסונים של מודרנה, לא של פייזר. בממשל ביידן היו רוצים שהחיסונים יובאו לפלסטינים? אכן, וגם אני כישראלי וכציוני בכל רמה, חבריי בשצה גידיי, רוצה שזה יעבור לפלסטינים. מכל הסיבות האפשריות, האסטרטגיות, האפידמולוגיות והמוסריות. אז אבל איפה זה באמת עומד? כלומר, ממשל ביידן העביר בקשה לשר החוץ גבי אשכנזי שכמה חיסונים הם רוצים שנעביר לפלסטינים? כמה חיסונים? אני לא יודע על פרטים מתוך השיחה מעבר למה שפורסם בתקשורת. אני יודע שגם אתמול במפגש התורמות, פורום התורמות, בהובלת נורווגיה, עסקו הרבה באיך פותרים את הבעיה שיש לפלסטינים. ואני חושב שהפתרון הקל ביותר הוא שאנחנו, הישראלים, נעשה כמיטב יכולתנו לסייע להם במצוקה. אתה יודע, הם יכולים להפסיק לשלם כסף לרוצחים שיושבים בבתי כלא ישראלים ולקנות חיסונים איתם, למרות שאתה יודע, אני אפתיע אותך. האינטרס שלנו דווקא, אלא, אתה דווקא בצד הזה, אני יודעת. טל, אני אמרתי את זה מלכתחילה, אני גם חושב שהם יקבלו חיסונים. זה יקרה אחרי הבחירות, זה לא יקרה עכשיו, כי אף אחד לא ילך למהלך כזה ברגע זה להתחיל לספק חיסונים לפלסטינים עכשיו. נדב, תגיד, באופן עקרוני, איך מתנהל, אתה יודע לספר כאילו על בכלל יחסי הבריאות בין ישראל והרשות הפלסטינית? פלסטינית, אתה יודע, באוסלו, בהסכמים שיש, איזה מין מחויבות יש לנו בכלל לבריאות הציבור ברשות הפלסטינית, או שאין לנו מחויבות חוץ מאולי מחויבות מוסרית, אבל מחויבות רשמית יש? יש ויכוח בין משפטנים, אני מכיר משפטנים, בעיקר אלה שמייצגים את מדינת ישראל, שטוענים שהסכמי אוסלו העבירו את האחריות על הבריאות לפלסטינים, ויש הסכמים שאומרים שאוסלו היה אמור להוביל להסדר קבע תוך 5 שנים, והסיטואציה שבה נתקע אומר שאנחנו במצב של כיבוש, ולכן יש לנו אחריות מלאה. יש עוד ויכוח משפטי, אבל אני חושב שמעבר לוויכוח המשפטי, אראל אמר שבגלל הבחירות זה לא יעשה, אז אני חושב שאנחנו הפכנו קורבן לספין שלנו. במשך שנים פה מפיצים ספין שהפלסטינים הם אויב אכזר שקם לחלוטנו, למרות שזו ממש לא הסיטואציה, שמשתפים איתנו פעולה בביטחון, משתפים איתנו פעולה בבריאות, וכשיש לנו אפשרות לעשות את זה, אז אנחנו עכשיו פוחדים מדעת הקהל. כן, הם עושים את זה, לא, יש פה היגיון, תגיד, אז למה, אז אני אשאל אותך, אז בוא הנה, לך יש מפלגות, אתה יודע, אני בא ואומר, הרי סך הכל ג'ייסטית קובע לשמאל הישראלי, איפה יאיר לפיד, איפה מרב מיכאלי, איפה בני גנץ, ושר בממשלה, אתה יודע, אתם בטח מכירים אותו, כל האנשים, אתה גם בבק, יש לך, אתה יודע, יש לך קשרים עם יאיר גולן, כל מיני כאלה, תגידו להם שהם יקראו לזה, אין אני איש ימין, ואני אומר לך, לדעתי צריך לחסן בסופו לסייע בחיסונים. למה זה בכלל, השאלה אגב לשניכם פתוחה, זה למה זה בכלל החלטה פוליטית? זה בסוף אולי סוג של החלטה אפידמיולוגית צריכה להיות. אם הרשות הפלסטינית לא תהיה מחוסנת, כמו שאראל אמר, מי שיוכל אותה זה אנחנו. דרך אגב, אני מנצל את הבמה שאתה נותן לי, ואני קורא לכל מנהיגי המפלגות האלה לעשות את זה. ג'ייסט הוא ארגון אמריקאי, אבל אני בהחלט חושב שראוי שכל המפלגות שציינת יקראו לעשות את זה. אני גם יודע שבתוך הצבא, בתוך המנהל האזרחי והמתפ"ש, רוצים שזה יקרה, וזה יהיה מאוד מאוד עצוב, בגלל של פחד פוליטי זה לא יקרה. תגיד לי, למה הממשל האמריקאי בעצמו לא מביא, אולי, כאילו, אתה יודע, תורם לחיסונים לרשות הפלסטינית? תראה, א', הממשל האמריקאי צריך לסובב הרבה מאוד החלטות, כולל החלטות של חקיקה וכולי של ממשל טראמפ, שמונעות ממנו לעשות הרבה דברים שהוא היה רוצה לטובת הפלסטינים. אבל הם כן עושים את זה דרך ארגון הבריאות העולמי, ובנוסף צריך לזכור שארצות הברית במצב הרבה הרבה פחות טוב מאיתנו מבחינת החיסונים. תגיד לי, נדב, אתה מכיר את עוזרה זיה? עוזרה זיה שהולכת להתמנות לתפקיד בכיר בממשל אובמה? אני לא מכיר אותה אישית. ביידן, סליחה. אבל מכל מה שאני שומע, היא בהחלט מינוי ראוי. כן, כי היא התנגדה למימון ממשלתי של מוזיאון השואה, והיא חתומה על מאמר שקשור בנאמנות הכפולה של יהודי ארצות הברית. אתם באמת ג'ייסטית, זאת אומרת, אני יכול להוציא כותרת שג'ייסטית תומכת במינוי שלה? לא, אני חייב לומר שלגבי המינוי הספציפי הזה, אני לא מכיר עמדה של ג'ייסטית. אני יודע על הרבה מינויים אחרים שזכו לביקורת מהימין, שאנחנו תומכים בחום, אם זה רוב מלי, אם זה מדס, אם זה הדי אמר, אבל על הסוגיה הספציפית שלה, אני לא מכיר עמדה של ג'ייסטית. לא, כי הם אומרים, הנה, אני רואה פה ידיעה, ביידן ומניף אותו
top State Department post contribute to a book about how Israel lobby controls American politics. הלובי הישראלי שולט בפוליטיקה האמריקאית. אתם בטח לא חושבים ככה. אתה לובי ישראלי, לא? אנחנו מייצגים את הרוב הגדול של יהדות אמריקה, אבל אני חושב שבפירוש אבל אתה מדבר איתי בעברית, בישראל. לא, כן, אבל במשך שנים אין ספק שהממסד היהודי-אמריקאי עמדותיו היו שאנחנו תומכים במה שמחליטה ממשלת ישראל בלי שום נקיטת עמדה. ג'יי סטריט הוא כמובן ארגון מסוג אחר שיש לו עמדות מאוד ברורות לגבי הסוגיות, אבל אין ספק שהגישה של הלובי הישראלי המסורתי, לא צריכה הלובי הישראלי, הלובי היהודי, הייתה מאוד שונה. וג'יי סטריט באמת מביאים משאב רענן בנושא הזה. נדב, יש משהו אבל שמטריד אותי יותר מהמינוי של בן אדם כזה או אחר. לא מונה עדיין שגריר לישראל של ממשל ביידן. אני רוצה לשאול אותך כמה זה חריג. האם זה מסמן משהו? אתה יודע, חיכינו לשיחת הטלפון, הגיע שיחת הטלפון. אבל גם השגריר, העובדה שלא מתמנה שגריר לפה, היא מידע, היא צריכה להדאיג פה מישהו? לא, שגרירים לא מונו בשום מקום בעולם, חוץ משגרירה לאום שהיא חברת קבינט, זה סוג אחר של מינוי. אותי יותר, אם כבר למפתיע, זה שעוד לא מונה אסיסטנט סקרטרי, ולא ימונה שגריר לפני שימונה עוזר מזכיר המדינה לענייני מזרח תיכון. אני חושב שהסיבה העיקרית היא שהביידנים לא חשבו שהם הולכים, שיהיה ניצחון דמוקרטי בג'ורג'יה, ולכן הם חשבו שיהיה להם קשה מאוד להעביר מינויים בסנאט. ולכן הרשימה הראשונה של האנשים שהם עשו להם מיון והכל, היה של דפיוטי אסיסטנט סקרטרי. אני חייב לצאת להפסקת פרסומות, אני מתנצל, וכרגיל, שיחה מעניינת. תודה, נדב. תודה, נדב. תודה לכם, תודה לכם. תודה, תודה, תודה.